כאן גולן אל מול ביתי. מילות השיר הידוע נתחלפו היום בפיהם של חברי משק גדות, כאשר ניצבו על פסגת המוצב הסורי מורטפה וצפו אל משקם, אשר דומה הונח ברגע זה ממש על כף ידם. עמדו נדהמים ושילחו מבטי תהייה אל חדר האוכל, אל בית הילדים, אל השדות. כך הביטו שעה ארוכה ומענו להאמין למראה עיניהם. ראשית אני רואה שאנחנו מונחים על כף ידם, או היינו מונחים על כף ידם של הסורים. כל בתי המשק נמצאים כאן לעינינו, והייתי אומר לעצמי, זה מין הרגשה די משונה לראות את המשק מן הצד השני. זה רגע מאוד מרגש לעמוד מן הצד השני ולראות את כל הרכס שנראה לנו כל הזמן אפור ומאיים. מדי פעם חזרה המחשבה אלינו שבכל רגע יכולה להיפתח מכאן הרעה. ועכשיו לעמוד כאן על אותו מקום שהיה כל כך מאיים עלינו במשך כל כך הרבה שנים, זה קשה לעכל את המחשבה הזו. לפני שבאנו איתם אל המוצב, ביקרנו הבוקר במשק עצמו וראינו תוצאות מלאכתם של הסורים בהפצצות האחרונות. בתים רבים נהרסו כליל ובאחרים נבעו פרצות. אך בכל אלה לא היה כדי להעיב ולו במעט על שמחתם הגואה של בני המשק. לא היה זה סתם יום שלאחר הפגזה אחת מני רבות שהורגלו להן. היה זה יום השחרור, יום שבו נסתיים הסיוט. אמש החלו לחגוג והמסיבה נסתיימה הבוקר. היום החלו לעסוק במלאכת השיקום. מה היו הנזקים בשבוע האחרון? מלבד כמעט, אולי פרט לשני מבנים שרוססו קצת ברסיסי פגזים, כל מבני המשק נפגעו מי יותר ומי פחות, מי עם חורים גדולים ומי רק ריסוסים קלים במרכאות. הרי הפעם הלולים, הרפתות, חלק מהפרות, האסם, המחסנים, המסגיריה וכך הלאה, נפגעו קשה מאוד. ופרט לזה, רבים מהשטחים שלנו, שטחי החיטה שבחלקן לא נקצרו, הכותנה, המטעים וכך הלאה.